הדברים הגדולים בהיילייטים, כי יש הרבה בעיות, ואנחנו לא ניכנס לכל אחד מהדברים, אבל כמה על הדברים שנשמעו פה לפני שאנחנו מדברים על חוסר השוויוניות. לגבי ארנונות, מה שאוריאל אמר, וגם שהבעלים של בנג'ה דיבר כרגע, סתם דוגמה קטנה, בעיריית ירושלים אין מחסנים. דוגמה, מה הכוונה? אין בכלל בארנונות צו למחסן. אם יש לי חנות, יכול להיות באזורי תעשייה, אם יש לי חנות במרכז העיר, החנות היא 500 מטר, ויש לי מחסן שהוא במינוס 6, זאת אומרת, יוצאים במדרגות ומטיילים במדרגות 6 קומות ברגל לקרטון למטה, על המחסן במינוס 6, שיש לו מנעולים ודלת והבן אדם לא יכול להיכנס, משלמים כאילו חנות ברחוב. למה? העירייה החליטה. אין מחסן. אין מחסן. הרי ברור לכולם שזה מחסן. גם אם זה מינוס 6 ואין מעלית, וקליינט לא יכול להגיע לשם, וצריכים לרדת. למה? כי אין ברירה. אנחנו משלמים על החנויות האלה למטה במינוס 8, כאילו חנות ריטל לקהל הרגיל. אין בכלל צו שאומר... סיווג. אין סיווג. אין כלום. אין מחסן. אין. אבל ברור שזה מחסן, נכון, אבל אין, גובים על זה כאילו זה חנות. אז תחשבו על חנויות נעליים שצריכים להחזיק הרבה מלאי במינוס אחד. לגבי כל התביעות, לגבי עוד דברים בארנונות. אני מחר, היום אנחנו 23, אם אני רוצה לצאת בראשון לפברואר, במכירת סוף עונה לשבועיים בלבד. ואני שם שלט על כל החנויות שלי, חברים יקרים, מראשון לפברואר עד 15 לפברואר, מכירת סוף עונה, סוף עונה, 50% על כל החנות, לשבועיים בלבד, רשום. מגיע פקחים של חברה חיצונית, מצלם את השלט, ושולחים לי חשבון מהעירייה לתשלום אגרת שלטים לשנה. אבל אני אומר להם, אבל בשלט, רשום לשבועיים בלבד, אחרי זה הוא לא יהיה. אמרו לי, מה אתה רוצה? אנחנו נבוא כל שבוע לבדוק אם הוא עוד. אז אני אומר להם, רגע, שנייה, מה אני צריך לעשות? אמרו לי, קודם כל עכשיו אתה משלם לשנה, שלח מישהו לעירייה, ואתה תוכיח שאימא שלך היא לא. מה הכוונה? תוכיח שהורדת ותוכיח שסידרת, אבל אני אומר, רגע, אני רשום לשבועיים. זו חברה חיצונית עוברת, מצלמת, מוציא לך חשבון לשנה. השלט אומר לשבועיים. דרך אגב, גם אם השלט לא אומר לשבועיים, למה אני משלם לשנה? יש כרגע שלט. תבואו, תגידו לי, תותן התחייבות אתה, שאתה, מתי אתה מוריד, מתי אתה מעלה ותגבו. אין לי מתדבר. חשבונות מגיעים, מחייבים, לא תשלם. נעכל, יש מישהו, משרה מלאה, הולך לעירייה עם הפתקים, יד אחת, וזה חברות חיצוניות שמרוויחות עמלות, הרצון שלהם כמה שיותר, העיריות בשותף בקופה איתם, תביעות נציגותיות. באים ואומרים כזה דבר, ודרך אגב, אני לא מכיר הרבה מדינות, לא ראיתי בארצות הברית של אמריקה וגם לא באירופה, אפרופו המחירים של על המכוניות, זה בכלל הזוי. בחלונות הראווה צריכים לשים פתק כמה המחיר. אין את זה בעולם, דרך אגב, זה המצאה ישראלית. אולי שזה בניקרגואה, אני יודע. במדינות נורמליות אין את זה. מה הרעיון דרך אגב? שבן אדם לא יראה איזה שקט שעולה 100 שקל, הוא בחלום שלו יחשוב שזה 2.5 שקל, הוא ייכנס לחנות, הוא יתאהב במעיל, הוא ילבש אותו, הוא יגיע לקופה ויגידו לו 100 שקל והוא כל כך כל כך יהיה עצוב וזה, אז כאילו למה זה? מישהו עבר בקניון ישראלי לפני שנתיים, עבר ב-20 חנויות ביחד. בכל החנויות היו פתקים, אבל אם יש 8 בובות, בכל חנות הוא מצא פתק, אחד פתק שנפל. אחד ברנואר, אחד אצלי, אחד אצל סקל, אחד בכל מיני חנויות. הגיש תביעה, ככה ספר לכולם, תביעה, לא היה פתק בוידרינה, והוא גם מספר אותו עורך דין גאון, שהוא בא עם 50 שקל באותו יום, והוא רצה לרכוש דברים מ-50 שקל. ולכל חנות הוא נכנס עם ה-50 שקל,
ובכל חנות אמרו לו שהפריט עלה יותר מ-50 שקל, אז בכל מקום הוא נכנס עם 50 שקל ויצא מ-50 שקל ובא עם 50 שקל, ובכל מקום דווקא הפריט שנפל אותו הוא רצה לקנות, בכל מקום זה עלה יותר מ-50 שקל ושלח תביעות. עכשיו, אנחנו בשביל לא לשלם את הרבע מיליון שקל, באנו ואמרנו, אוקיי, ניקח עורך דין אחד, לקח מכל אחד 25,000 שקל, והלך הסתדר והכל, אבל כל יום מגיע משהו חדש עם איזה חוכמולוג, ואין מה לעשות. עכשיו הגיע לנו עוד תביעה בכלל ייצוגית, יש לנו את הפרסומת של פוקס קידס עם מלא ילדים שרוקדים, ואמרו לנו שיש מישהי מאוד מפורסמת שקוראים לה נועה קירל, שהיא אהובת הילדים, והיא המורה תהיה, היא תלמד אותם איך לרקוד כמו בסרט פיין, והיא רקדה, וברור שהיא לא ילדה, היא אישה, נערה, אז היא לבשה בגדים של פוקס המבוגרים, לא של פוקס קידס. והגיע לנו תביעה של אימא של ילדה שראתה את נועה קירל רוקדת, והיא הלכה לקנות לפוקס קידס, לילדה שלה בת שנתיים, את הבגד של נועה קירל בת 17. למה? כי בסוף הפרסומת היה רשום פוקס קידס, והגיע לחנות של פוקס קידס ולא היה את הדגל, והילדה מאוד מאוד נעלבה, והיא בכתה לה, והיא תובעת אותנו עכשיו על כל אלה שראו את הפרסומת ולא ראו. עכשיו, מה העורך דין שלי אומר לי? אין מה לעשות, בוא תחיל לשבת, ו-25,000 שקל, מה, אתה נהל את התיק? עכשיו, זה כל יום יש זיכרון חדש. עכשיו, באה שרת המשפטים, גברת שקד, לפני כמה חודשים, ואמרה, אני הולכת לגמור את הסיפור הזה, כי זה לא הגיוני, זה גומר את העסקים. ואני הולכת להכריח להפקיד כסף משמעותי מכל אחד שיעשה תביעה סתם. שישים משהו כסף, 50,000 שקל, אותו הזאת שבכתה מנועה קירל. נשים 50,000 שקל ונראה אותה. אבל כעבור שבועיים היא תיק התקפלה. למה היא התקפלה? כי היה לחץ מכל לשכת עורכי הדין, שיגמר להם העבודה. אז הם נחצו עליה, אז היא כבר ב-50 נהיה בלילה 37,000 בטח, בבוקר 25, בסוף ייגמר ב-5,000, אז מכל הצעקה הם שיחו אותו דבר. אלה רק קצת דברים. אני רוצה להגיד כמה דברים בקשר למה שהתכנסנו פה כרגע. קודם כל, אני חייב להודות שהיום הזה מבחינת הרגולציה הוא יום נכון להתחיל לפעול ובכלל השוויון, אבל היום הזה הוא מבחינתנו יום טוב משמעותי. אנחנו עשינו עם לשכת המסחר ובעזרת לשכת המסחר הרבה פגישות בתקופה האחרונה, גם עם שר האוצר כחלון וגם עם אלי כהן, שר הכלכלה. ואנחנו רוצים להודות להם, אני רוצה לברך אותם. עשו צעד ראשון משמעותי לשוויון בתחרות, ואתמול למעשה יצא צו שכל המכסים למעשה על יבוא בגדים מתבטל, וישראל יהיה מדינה ככל המדינות המתפתחות בעולם, שהחלום שלנו זה הייטק, ובגלל האי שוויוניות מול היבוא באינטרנט החליטו להוריד את המכסים על הבגדים, וזה דבר מאוד מאוד מבורך. בנוסף, מצטרף להפחתת המכסים שהייתה על הנעליים לפני חצי שנה, שהמכס ירד מ-12 ל-0. ודבר חשוב מאוד שאמרתי אז, ואני אומר את זה היום, אנחנו מיד שירד המכסים בנעליים, הורדנו את המחירים של כל הנעליים, אנחנו מייצגים את נייקי פה בפוטלוקר, הורדנו את מחירי ההנהלה לצרכן, המחירים ירדו באותו יום, ולמעשה אנחנו גלגלנו את כל ההנחה לצרכן, ואנחנו ראינו את זה במחירות, ואנחנו נעשה את אותו דבר עם כל יתר הדברים שירדו במכסים, כי השוק הוא מאוד מאוד תחרותי, ואנחנו נלחמים פה על כל אזרח ואזרח ועל כל קליינט, ואנשים היום לא טיפשים ומסתכלים ובודקים, ואנחנו נגלגל את הכל לצרכן, חד משמעי, אין דרך אחרת. הדבר שנותר בפנינו כרגע, ההבדל המשמעותי, הוא לא רק המע"מ, אלא גם ההובלה. אני רוצה להסביר, היום שאנחנו מייבאים סחורה, אנחנו משלמים, עד אתמול שילמנו במכס, אבל אנחנו משלמים מכס, עד אתמול שילמנו מכס ומע"מ וביטוח, על מחיר המוצר פלוס ההובלה. מי שמייבא היום דובי מדיסנילנד
שהדובי עולה 74 דולר, אבל עלות המשלוח עולה 200 דולר, כי זה נפח, הוא רוצה את זה מחר בבוקר, זה לא נחשב בכלל בחשבון של הפטור של ה-75 דולר. זה לא קשור בכלל לכלום. אני מכיר הרבה הרבה מניפולציות שאנשים עושים, כשנכנסים היום לאתרים בחול, וזה מפצלים את המשלוח כדי לא לשלם את כל הדברים, כשאצלנו כל אזרח ואזרח שקונה בחנות, הוא קונה ב-10 דולר, הוא משלם מע"מ. אני קורא לשוויוניות. אני קורא כרגע לאזרחים במדינת ישראל שקונים בחנויות מוצרים, שיקנו גם בלי מע"מ. אין שום סיבה אחרת. יש עוד משהו אחד משמעותי, ואני רוצה להגיד. אני קראתי כל מיני מחקרים בנושא הזה, ואני ראיתי שיש פה חוסר שוויוניות למעשה למעמד של החלשים. וזה מאוד מאוד חשוב. כי מה לעשות? נשים את זה פה בינינו לשולחן. לא כל אחת שגרה בעיירות פיתוח, חניות, יש לה כרטיס אשראי. ואני יודע כמה אחוז משלמים שם אצלנו במזומן לעומת המרכז. אני לא רואה כל אחת מהעיירות הפיתוח מבוגרת יודעת להיכנס לאינטרנט ולקנות סחורה ולשלם בכרטיס אשראי. זאת אומרת, למעשה, האנשים המסכנים כאילו, הם כאילו חייבים לשלם מע"מ, ואנשים, אני קורא לזה נוח לי, צפון תל אביב, כי גם אני מהאזור, הם מקבלים פלוסים על אנשים המסכנים, כי יש להם כרטיס אשראי. אני קורא להפחתה של המע"מ גם אצלנו, על כל המוצרים של עד 75, אני חושב שמה שאנחנו צריכים זה שוויוניות, בשוויוניות אנחנו מתחרים מצוין, וכשיש שוויוניות אנחנו ננצח יותר מהיום. תודה.